אז אנחנו כאן היום כדי להתעמק קצת במקורות שמציעים זווית ממש מסקרנת על קשיים ואתגרים בחיים. כן. והשאלה הגדולה, אני חושב, היא האם המים הסוערים האלה שאנחנו חווים, זה רק מכשול שצריך לעבור? נכון, אבל, וזה העיקר, הוא מכוון מטרה, ויודע מה. רק המחשבה הזו כבר קצת משנה את התפיסה לגבי הקשיים, לא? הם חלק טבעי מהבנייה הזו, בהחלט. כן. וזה מתחבר לרעיון מרכזי נוסף שעולה שם, שהתחושות הקשות האלה של סבל או תקיעות, שאנחנו כולנו מכירים. כן, שאנחנו חווים, שהן עשויות לנבוע לפעמים מחוסר התאמה. חוסר התאמה, בין מה למה? בין האדם למקום שלו, או אולי שהכלים הפנימיים שלנו, היכולות הנפשיות, הרגשיות שלנו, הם לא לגמרי בנויים, לא מספיק מפותחים כדי להכיל את השפע. את הטוב, את ההזדמנויות. בדיוק. את האור, כמו שזה מכונה שם. ובמובן הזה, הקושי הוא לא איזה עונש, אלא סימן. הוא קריאה לבנייה פנימית, לכיוון. וואו. אז הקושי הוא בעצם סוג של משוב, פידבק. אפשר להגיד. וזה מוביל אותי לעוד נקודה מעניינת שעלתה שם, השימוש בסיפור יציאת מצרים. לא רק כאירוע היסטורי, אלא ממש כמודל לתהליך נפשי פנימי שחוזר על עצמו. כן, זה רעיון חזק מאוד. תקופה של מצרים, של לחץ, תחושת קיבוץ כזאת, ואז אם עוזרים אומץ וקופצים למים, כלומר עושים שינוי אקטיבי, בוחרים לפעול. בדיוק, אז אפשר להגיע למרחב, לשפע, להתרחבות. נכון מאוד. וחשוב להגיד, זה לא תמיד תהליך קל או נעים. המקורות מזכירים גם את המושג של נטישה. נטישה, כמו היפרדות של ילד מאימו, למשל. זה שלב שיכול להיות כואב, מן הסתם, אבל הוא הכרחי להתפתחות. להתפתחות עצמאית. כן. ובסופו של דבר, הפרידה הזו מאפשרת חיבור מחודש, אבל ממקום אחר, ממקום בוגר וחזק יותר. אז יש כאן איזו מחזוריות. בדיוק. ההבנה שיש מחזוריות כזאת, קיבוץ, ואז התרחבות, נטישה, ואז חיבור מחדש, זה יכול לתת המון יציבות, כוח להתמודד כשהגלים מתחזקים. זאת אומרת, יש פה גם נחמה מסוימת. הידיעה שזה חלק ממשהו טבעי. יש נחמה, ובעיניי יש פה גם הבטחה גדולה, כי המקורות לא רק אומרים, טוב, תעבור את הקושי וזהו, אלא? הם טוענים שההתמודדות עצמה, התיקון הזה שדיברנו עליו, התהליך של התיקון והשיפור העצמי, הוא זה שיכול להביא אותנו למקום גבוה יותר. יותר גבוה ממה שהיינו קודם. כן, ממש ככה. יש דימוי מדהים על זה שהאש של הפגם, של הקושי, יכול להתאחד עם המים של החסד, של הטוב. ומה יוצא מהחיבור הזה? אהבה, שלמות. משהו שהוא חזק ועמוק יותר דווקא בגלל החיבור הזה בין הניגודים. זה רעיון עוצמתי, שהשבר עצמו, הקושי, יכול להפוך לחלק מהשלם החדש, ואפילו לחזק אותו. בדיוק. ופה, אתה יודע, נכנס לתמונה כוח הבחירה. הבחירה שלנו. כן. המקורות מדגישים שגם בתוך הקושי הכי גדול עדיין יש לנו את היכולת לבחור. לבחור מה? את התגובה שלנו, את הדרך שבה נתמודד. ולא רק זה, אלא שיש לנו גם אחריות לפתח את כוח הבחירה הזה. כמו שריר שצריך לאמן. בדיוק כמו שריר. צריך לעבוד על זה. אז איך עושים את זה? איך בפועל, ביום-יום, הופכים את הקושי הזה למנוף? המקורות מציעים איזשהו מודל לתהליך, לטרנספורמציה הזאת? כן, בהחלט. מתואר שם תהליך פנימי, לעתים הוא מכונה הכנעה, הבדלה והמתקה. הכנעה, הבדלה, המתקה. מה זה אומר? אפשר אולי להבין את זה כשלושה שלבים. קודם כל, הכנעה, וזה לא במובן של כניעה פסיבית, חלילה. אלא קבלה. קבלה של המציאות כמו שהיא. להפסיק להילחם במה שיש. זה השלב הראשון. אוקיי. והבדלה? הבדלה זה היכולת להבחין. להפריד בין עיקר לטפל. אולי להפריד את עצמנו מדפוסים ישנים, ממחשבות שמגבילות אותנו, שכבר לא משרתות אותנו יותר. לזהות מה לא עובד לנו. בדיוק. ואז מגיע השלב השלישי, המתקה. המתקה זה נשמע טוב. כן. זה בעצם השלב של מציאת דרך חדשה ובריאה יותר. איך לשלב את האנרגיה הזאת שהייתה אולי תקועה בקושי, וליצור ממנה משהו חדש. מתיקות, חיבור, משמעות. זה ממש כמו אלכימיה פנימית. לגמרי.
תהליך של טרנספורמציה. אז אם אנחנו מנסים לסכם את מה שעולה מהמקורות האלה, נראה שהמסר הכי חזק הוא בעצם שינוי פרספקטיבה. נכון. שההסתכלות שלנו על הקושי היא המפתח. לא לראות בו רק איזה באג במערכת, איזו טעות. אלא לראות בו פוטנציאל, פתח. כן, פתח להתפתחות, לתיקון, לצמיחה. וזו אולי הנקודה הכי מהותית לקחת מכל זה הלאה. כן. כן. כי אם באמת, כמו שהמקורות האלה מציעים, הקושי הזה תומן בחובו כזאת הבטחה גדולה לצמיחה, להתחדשות, אז איך הידיעה הזו יכולה לשנות את הגישה שלנו? בפעם הבאה שניתקל ממים סוערים. בדיוק. האם אפשר אולי במבט קצת אחר, חדש, סקרן, לנסות ולחפש דווקא שם, בלב האתגר? לחפש מה? את ההזדמנות הסמויה הזאת, את השליחות האישית הזו שאולי מחכה לנו שם. אולי דווקא המקומות הקשים האלה הם הזמנה. הזמנה למה? הזמנה